שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון שלי של לגו. אם יש לכם את הלגו הזה תעשו לי לייק. היום אני הולך להראות לכם איך הלגו הזה נראה. זה 3 in 1 שאפשר לעשות פה. יש פה 3 דגמים מתוך קופסה אחת. יש פה ינשוף וקיפוד, יש פה במבי וארנב, ויש פה סנאי אוכל לגו זלוז. טוב, בואו נראה איך זה נראה. זה דגם 3-1-1-5-2-5. לא כל החוברות האלה זה לדגם אחד. תסתכלו, יש פה כל מיני דגמים. זה דגם אחד, זה דגם שני, זה דגם שלישי. תסתכלו איזה חמוד מה יש כאן, חלזון. והנה עוד גמים שמשתתפים בסדרה, אבל זה לא הכל. יש פה 3 שקיות. הדבר המרכזי זה העיניים. תסתכלו איזה עיניים בולטות יש לינשוף ולקיפוד. עוד שקית ועוד שקית. ועוד מעט אני אראה לכם איך זה ייראה. בינתיים הרכבתי את זה, תראו איזה חמוד. ככה עושה. עכשיו, הנה הינשוף, ופה את הקיפוד והספר. זה מה שאני עכשיו עובד איתו, ואני מחבר את זה. אני מחבר את זה לכאן. זה החזה שלו, זה מה שבינתיים אני עובד עליו, זה הרגליים שלו, זה הזנב שלו, רואים הוא בצבע סגול. הנה הקיפודי החמוד, ככה הוא נראה מפה. והנה ספר, רואים? טוב, עכשיו אני ממשיך. טוב, עכשיו הרכבתי לו את שני הכנפיים ויש לו פה זכוכית מגדלת. ועכשיו אני מרכיב את הראש. הנה הראש. טוב, עד עכשיו סיימתי להרכיב את הלגו שלנו. זה בעצם הינשוף. אתם רואים הראש שלו זז 360 מעלות. תדעו לכם שהינשוף יכול לעשות כמעט סיבוב שלם עם הראש שלו. יש לו פה זכוכית מגדלת והקיפוד. אני שוב מקריא לקיפוד ספר והקיפוד מעיין בו. אבל צר לי לספר לכם, אם לא יהיה לי מספיק רשומים לערוץ, כנראה שאני אצטרך לעזוב את יוטיוב מסרטונים לחודש, או אפילו לחודשיים. אז תרשמו לערוץ ותעשו לי לייק. ביי!